היי, שלום לכולכם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין עוגת שוקולד סופר סופר עסיסית, סופר סופר שוקולדית, בלי קמח. בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אנחנו יוצאים לדרך. אני ממש מתרגש כי זו עוגה פשוט נהדרת. בתבנית, סליחה, בקערה אני שם 150 גרם חמאה, 100 גרם שוקולד מריר חתוך לקוביות, 100 גרם שוקולד צ'יפס, אני שילבתי כאן 70 גרם שוקולד צ'יפס רגיל ועוד 30 גרם שוקולד צ'יפס בוטנים. אתם יכולים לשים רק שוקולד צ'יפס. 100 מיליליטר מים, 150 גרם סוכר חום ועוד קף סוכר רגיל, 1 קדושה קקאו, לא שוקולית, קקאו רגיל. כל זה אנחנו מכניסים למיקרו להמסה. אוקיי, יוצאנו מהמיקרו ואנחנו מערבבים עד שאנחנו מקבלים תערובת חלקה. לי זה היה 2.5 דקות, כל אחד במיקרו שלו והעוצמות שלו. תוך כדי ערבוב נוסיף קצת מלח לשבור את המתיקות, ממש קמצוץ כזה, פקק תמצית וניל, חצי כפית קצת גרגרי קפה נמס, לא משנה איזה, מערבב פנימה. עכשיו יש לי כאן 5 ביצים גודל מדיום, מוסיפים או את זה או 4 ביצים גודל לארג', מוסיפים אותם אחת אחת פנימה וטורפים כל פעם עד שאחת נעלמת ואז מוסיפים את הבאה אחריה. כך עם כל הביצים. גם אם יפלו לכם 2, לא יתלו אתכם. רוצה לוודא שרואים טוב? כן. עוד אחת. ואחרונה חביבה. כאמור, 5 ביצים, גודל מדיום, עד כי לא נודע כי באו אל קרבו של ה... נוזל הזה, את התערובת הזאת. זהו, אני מוודא שהכל בסדר פה ואני מוסיף 150 גרם שקדים תכונים ומערבב אותם פנימה עד שהם נעלמים. שקדים התכונים זה קסמה של העוגה הזאת, הם אלו שמעניקים לה את הבריחות, את הסיסיות, ואין פה קמח. אתם יכולים דרך אגב לא לקנות שקדים תכונים, כי זה עולה הרבה. יכולים לתכון לבד, פשוט לשים 150 גרם שקדים בבלנדר ועושה את העבודה. שקדים ככה טבעיים
אפשר למצוא ברשתות די בזול. אופן יחסי כמובן, כן? זהו, נראה לי שעברנו את הכל. סבבה. עכשיו אני לוקח תבנית מספר 22, שימנתי אותה. סליחה, שמתי נייר אפייה משומן בתחתית, וגם שימנתי את השוליים, ואני שופך את הכל פנימה. מי שאוהב יכול לזרוק פה פנימה גם קצת גוזי מלך, אבל לא חובה. זהו, אנחנו דופקים קצת להוציא אוויר ומכניסים לתנור, תנור שחומה מראש ל-170 מעלות למשך כחצי שעה בדיוק, אבל שוב זה עניין של תנורים. אז מה שאנחנו צריכים לראות זה שהציפוי מתחיל להתבקע, אוקיי? השוליים מתייצבים ומתחילים להתבקע. אוקיי, העוגה יצאה מהתנור ממש במקביל. אני מכניס למיקרו 70-80 גרם שוקולד מריר עם קצת שמנת מתוקה, בערך פחות מ-100 80 מיליליטר שמנת. אני ממיס ואני נמרח מלמעלה שמנת, זאת אומרת גנש חם על עוגה חמה. אוקיי, המסתי את הגנש ואני פשוט מפזר מעל, ספק טוב בעוגה, גם כך היא עסיסית, הגנש עושה אותה עוד יותר עסיסית. אנחנו מפזרים הכל, להיספק פנימה, חלק יישאר בחוץ, תהיה לנו עוגה פשוט נפלאה. תשאירו את זה ככה, אל תפרקו לפני שהיא מתקררת.